Ale nie było pan szabu, ale po mnie ja to kogo chodzi, kiedy się na mnie ma, to chodzi mi wolno. A ja mam jeszcze mi nie to wydaje mi się. לפגוש את שתי הילדות ומתלהבות מהמקום ואהבות לבוא ולהיפגש פה ופתאום מתחיל לדבר איתן ואומרו איזה כיף פה והכל ואז אמרו בטח המקום הזה עשה אותה אישה גם תהיה פה בריכה, אבל הסך הכל הוא מאוד צנוע ומאוד שקט ואני מקווה שבעצם מתוך זה היא מרגישה את הנעימות הזאת שהיא דיברה עליו. יפה מאוד. תודה. אני חושב שרוב הציבור נהנה. זה כיף. יפה וחכם. שונה מהמקומות אחרים. תודה.